זו צפרדע גדולה, מאוד טובה לסיפור נסיך צפרדע. צריך איזה נשיך שינסק אותה, או שיתנשק אותו כדי שהוא יצא משהו אחר ממנה. היא מאוד מאוד נעימה למגע, וכמובן היא פותחת את הפה, כמו שאתם רואים כאן. שוב, הפעלה שלה היא דרך הידיים, לא להניח אותה באוויר. תראו, אין לזה נוכחות שזה באוויר. אני מניח עליי, אבל השולחן, על השולחן היא יכולה להיות טובה מאוד. יכולה לאכול זבובים ודברים כאלה. וכמו שאמרתי, היא ממש מאוד טובה להצגות. אז גם היא יכולה להגיד לכם שלום. כבר? אה? אה?